פרוטקשן. שלום, אני סילר מון, ואלה הן החברות שלי, סלי, ג'סי, אליה וליידי. אנחנו בנות ריקיות, ואנחנו מכוכב שנקרא ממלכת סודור. ויש שם שליט שקוראים לו רוורס פלאש. שמה של הגיבורה הכי מקסימה הוא סלי. אני אוהב כל שאת תחש מה, אתה יודע, יש לי כוחות על. הגיבורה הכי מגניבה זאת ג'סי. אני מפגש אתכם, אני מבוקרת. לאכזרניקית הציידת קראו אליה. הגעתי להציל את המצב. והאחרונה חביבה והמגניבה, האחרונה חביבה והמגניבה היא ליידי הקטרית האבודה. הלו, הלו, נעים להכיר אתכם. אני כאן, אני כאן עם הקסמים שלי. היי, אני לא חייב לעזור לכם, אבל אני בוחר שכן. קאט.